השיעור להצלחת עידן אברהם בן שירלי וזיו שרה בת ורד טובה, שהשם ימלא את כל משאלות ליבם לטובה, וכל מה שאנחנו אומרים בשיעור שיזכו, שאצלהם יהיה לברכה והצלחה. ויהי אחרי הדברים האלה, ויומר ליוסף, הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים. ויהי, כן, יש פה את הסיפור שיעקב אבינו מברך את אפרים ואת מנשה, סיכל את ידיו. הברכות הידועות היא שמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. אז כתוב כאן, ויהי אחרי הדברים האלה, ויומר לי יוסף, הנה אביך חולה. הנה. הנה זה הפתעה. הנה. לא כתוב ויומר לי יוסף, אביך חולה. הנה. וואו, הנה זה בא. הנה זה הפתעה. משהו מפתיע קרה כאן. הנה אביך חולה. צריך להבין איזה הפתעה יש. כשאבא נהיה חולה, זה לא הפתעה. זה לא נשמע משהו טוב. ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים. הנה אביך חולה. חזל עומדים על השאלה הזאת, מה זה ההנה? הנה אביך חולה. אומרים חזל, מתחילת הספר ועד כאן, אין כתיב חולי. לא היה אדם חולה. מתחילת הספר, מבראשית עד עכשיו, אין חולים. יש חיים, ברגע שמגיע הסוף, מתים. זהו, להתראות. היה כיף איתך. וכיוון שעמד יעקב, נתן לו חולי. הגיע יעקב אבינו, פעם ראשונה בהיסטוריה שבן אדם חולה. מה קרה נהיה חולה? ולמה? משום שביקש יעקב רחמים מלפני הקדוש ברוך הוא, וטבע את החולי. יעקב ביקש מהשם, ריבונו של העולם, בבקשה תעשה שאני לא אמות פתאומית. תן לי כמה ימים להיות חולה לפני כן. הוא טבע, הוא ביקש, מהשם להיות חולה. למה? למה כל כך חשוב לי יעקב אבינו להיות חולה לפני הפטירה? מה יש בזה? אמר לפניו, ריבון העולמים, אם אדם מת בלא חולי, אינו מיישב ומסדר בין בניו. ומתוך שהוא חולה שניים או שלושה ימים, הוא מיישב ומסדר בין בניו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, דבר טוב טבעת, וממך הוא מתחיל. וזהו שנאמר, ויומר ליוסף, הנה אביך חולה. יש כאן הפתעה. יעקב אבינו נהיה חולה. בוא הנה תקשיב, זה הפתעה, זה פעם ראשונה בהיסטוריה שזה קורה, שאדם נהיה חולה לפני הפטירה, וזה מתחיל מיעקב, ויעקב ביקש את זה מהשם, והשם נענה לתפילה שלו, ולמה יעקב ביקש להיות חולה שניים או שלושה ימים? להיות מיישב ומסדר בין בניו. אני לא כל כך הבנתי מה שכתוב כאן. אני תמיד הבנתי, שלמה הקדוש ברוך הוא עושה שהבן אדם יהיה חולה לפני הפטירה? כדי לתת לו אפשרות לעשות תשובה. איך אני תמיד הבנתי? וידוי. תבדות, הלו. אתה מחזיר ציוד. אתה הולך לעלות למעלה, זהו, להתראות. בוא, היה פה הרבה חבילות. השארת פה הרבה חבילות למטה. חטאתי. אביתי, פשעתי,
קבלת עול מלכות שמיים, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. נשיקה לכל המשפחה, חבר'ה, תחזיקו חזק, אני עולה למעלה. אני ממריא, תגיד, תהיה להיפרד יפה ולעלות. לא, ככה תמיד הבנתי, שבשביל זה נתנו לך 3 ימים, או כמה זמן שצריך, לעשות תשובה. להיפטר מהעולם מתוך תשובה. כאן כתוב בחזל שהסיבה שיעקב אבינו מבקש מהשם חולי, לא בשביל לעשות תשובה, לסדר בין בניו. לקרוא לילדים, בואו ילדים. למה אתה לא מדבר עם אחותך כבר 2 שנים? אני לא מוכן לעלות למעלה עד שאתם משלימים. אני לא רוצה שאתם תריבו. בבקשה, אני רוצה לראות אתכם עכשיו משלימים יפה. הקדוש ברוך הוא עושה את הבן אדם חולה, אומר יעקב, כדי שהאבא לפני פטירתו ישאיר את הבנים שלו מאוחדים. רבותיי, אני חושב שזו שאלה גדולה מאוד. מה? זה יותר חשוב מלעשות תשובה? זה. יעקב מבקש להיות חולה כדי לסדר וליישב בין הבנים. למה לא כתוב כדי לעשות תשובה? למה? אני חושב שכתוב כאן, נקודה מאוד מאוד יסודית, מאוד חשובה. שלום בין הילדים שלך, לדאוג שהילדים שלך יהיו מאוחדים, להשאיר אחריך משפחה מאוחדת, זה הרבה יותר גדול מתשובה. למה? בוא נגיד בן אדם עשה תשובה, כן? חטאתי, עוויתי, עלה למעלה. והילדים שלו פה למטה, מדרבה. הולכים מכות, מחלוקות, שנאה, מקללים אחד את השני, ואתם יודעים שברק הרעד אהבו. בן יכול להעלות את אבא שלו למעלה, ובן יכול להוריד את אבא שלו. בן אומר קדיש, מתפלל, משניות, מעלה את הנשמה. אבל אם הילדים למטה רבים, אם הילדים למטה במחלוקת, נו, אז המחלוקת הזאת הורסת לו כל חלקה טובה למעלה. אומרים לו, תראה מה השארת, איזה חורבן, איזה חיזבאללה השארת למטה. זה ג'נין זה. וממילא, מה הועלת בזה שעשית תשובה? אז אתה צדיק גדול, אבל הילדים שלך אחריך רבים. הילדים אחריך עושים בלגן. איזה כאב זה, איזה חורבן. הדבר הכי חשוב שאבא צריך לדאוג להשאיר אחריו, ילדים מאוחדים, אחדות, שלום, שלום במשפחה. יש כאלה הורים, אני לא יודע מאיפה הביאו אותם, בצבא, יש לו בית, יש לו דירה. זה מה יש לו, דירה. כותב בצוואה, הדירה תהיה לבני בכורי, שמעון, וכל האחים שלו, בעזרת השם, אני מצפה שהם ישמחו בשמחתו. אחרי שאבא נפטר, קוברים אותו, בוא נראה מה יש בצבא. שמעון? למה שמעון? מה, כי הוא הבכור? אז מה אם הוא הבכור? למה אנחנו לא טיפלנו באבא? לא עזרנו לאבא? ומה התחיל בלגן? אתה הכנסת לו את זה לראש. אתה שיחדת אותו. אתה ואתה ובלגן ואש. במקום שאבא יכתוב בצבא, ילדיי, אהוביי, היה כיף איתכם. אני רוצה שתמשיכו להיות ביחד. יש לי ברוך השם בית,
אני רוצה שכולכם תקבלו שווה בשווה. כולם ללא יוצא מהכלל, שקל בשקל. אוהב אתכם לנצח, להתראות אבא. יפה, אין מחלוקת, כולם שווה בשווה. אבל מראש בצבא, הוא מכניס פצצה לילדים שלו, ונהיה בלגן של... למה? למה? תסתכל את יעקב אבינו. רוצה להיות חולה כדי לאחד את הילדים שלו. אבל פה אני רוצה להגיד משהו. זה לא עובד. זה לא יכול להיות הסיפור הזה. אם אדם כל החיים שלו שידר בבית כוחנות, כל החיים שלו, כן? 70-80 שנה, הוא שידר ביג בוס, ירד על אימא, השפיל את הילדים שלו, פתאום בשלושה ימים האחרונים הוא נהיה חולה, ילדים, תהיו מאוחדים. איך תהיו? איך? אתה כל החיים חינכת אותנו לכוחנות, חינכת אותנו ללכת אחד על השני. אדוני, אדוני, השלושה ימים האלה לא עובד, זה לא יעזור לך. זה תלוי כל החיים שלך, איך התנהלת, איך התנהגת, מה חינכת. אבא שכל החיים שלו, כל הזמן, זה היה המסר, לוותר, והכנעה, וגדול השלום, והכל טוב, ותהיו בריאים, ומה זה משנה, יאללה שיקח, אין בעיה. הילד בא לבית כנסת. מישהו ישב על הכיסא של אבא שלו. בבית כנסת. הילד הגיע, אבא עוד לא הגיע. התיישבו לאבא על הכיסא. יש כאלה, באים לבית כנסת, ישבו לו, סליחה, סליחה. אתה לא רואה שכתוב שזה שייך, שייך למישהו? כן, אני יושב פה, תקום בבקשה. והילד רואה. הילד רואה איך אבא מדבר לבן אדם יושב על הכיסא. יש ילד שראה את אבא שלו בא לבית הכנסת, ואבא קלט ממרחק של 10 מטר שמישהו יושב לו על הכיסא. אבא מיד עשה סיבוב, התיישב בקצה השני של הבית כנסת כדי לא להביך את הבן אדם הזה. הילד ראה, בלי דיבורים, ראה. איך אבא... שישבו על הכיסא שלו, אז מה? אז מה קרה? הכל בסדר. הכל טוב. נתת דוגמה לשלום. נתת דוגמה של אחדות. אחר כך אתה תבוא, תגיד לילדים שלך בשלושת הימים האחרונים. בשלושה הימים האחרונים הוא יגיד להם, בניי, אני מבקש, אם אתם באמת אוהבים אותי, ובאמת רוצים לכבד אותי, אני מבקש שתהיו מאוחדים. זה. על זה, רבותיי, צריך לתת את המשקל. בפרט שאנחנו נמצאים בגלות שבאה בגלל שנאת חינם. לפחות תדאג שבבית שלך לא יהיה את הרעל הזה, את השנאת חינם. אני רוצה להגיד לכם משהו. לא שווה לי שום דבר בחיים שלי, דרך הבעל שם טוב, לא דרך הבעל שם טוב, כל מה שיש לי בחיים, אם אני רק אשמע, רק אריח, שיש בילדים שלי ביניהם מחלוקת, להתראות, אני אומר לכולכם להתראות, לא רוצה לחיות יותר, מי צריך כאלה חיים? לא שווה, וכל זה, איננו שווה לי, לא שווה לי כלום. תספר לי, יש אחדות? תודה רבה. היה שווה הכל. האחדות, גדול השלום. בשביל שלום בית. שלום בית זה לא רק שלום בינך לאשתך. שלום בית זה שלום גם בין הילדים שלך. מה זה תלוי בי? כן, זה תלוי בך, באבא היקר. אם האבא משדר ענווה, הכנעה, הילדים שלו ילמדו ממנו. ילכו בענווה והכנעה.
טוב, טוב, מה זה, יעקב אבינו? אני ציפיתי שהוא יגיד שהוא רוצה לעשות תשובה, להתוודע. שום דבר, לא תשובה, לא כלום. אני רוצה ילדים, ילדים מאוחדים, ילדים שאוהבים אחד את השני. איך זה כואב, איך זה כואב הסיפורים האלה, אנשים. וואי וואי וואי, אתה רואה אותם אחרי השבעה, מחכים רק שיגמר השבעה של האבא. וואי וואי, ומוציאים את החרבות, ומתחילים את הבלגן על הירושות, על ה... יו, יא אלוקים, יא אלוקים, איזה חורבן לנפש של האבא. למה? למה ככה? לא שווה, זה לא שווה את זה. א', חילול השם, ב', אין בזה ברכה. גם אם קיבלת כסף, אחד התקשר אליי, יהודי יקר. אבא שלו כתב לו, בגלל שהוא גר עם אבא ומטפל באבא, אמר לו אבא שלו, מתוקי, אתה היחיד שטיפל, והוא הצעיר בין האחים, אתה טיפלת בי. אחים שלך הגדולים, כל אחד חי לו בבית שלו, לא יסתכלו על אבא, נכון? בבקשה. הדירה הזאת, יש לו כמה דירות, הדירה הגדולה לך. ושהם יקבלו את המחסנים, את הדירות הקטנות של החדר, חדר וחצי. אחים שלו שמעו, שמעו את זה. שהאבא הכין כבר את הצוואה, וכתב בצוואה שהדירה הגדולה לבן הזה. אז הוא אומר לי, הרב, מה לעשות? מה לעשות? אבא רוצה שאני, הוא כותב בצוואה, הוא אומר לי, רק אתה, רק אתה. מה אני עושה? אם אחים שלי יאכלו אותי. אמרתי לו, תשמע, תשמע טוב מתוק, תשמע טוב ידידי היקר, אתה רוצה ברכה בחיים שלך? מה אתה רוצה? לך תגיד לאחים שלך, אחי ורעי תרגעו. אבא כתב לי את זה בצבא, אבל אני לא מתכונן לקחת ככה שקל ממה שאתם תקבלו. למה? ככה, כי אני לא רוצה דרך של מחלוקת. לא שווה לי לקבל דירה ושהדירה הזאת תביא מחלוקת. לא יהיה ברכה בדירה הזאת. אין בה ברכה, אין ברכה בכאלה נכסים. רק בנכסים, רק אם קיבלת את זה בדרכי נועם, בשלום, באהבה. זה למדנו מיעקב אבינו בפרשה שלנו. שימו לב רבותיי. עיקר החינוך בבית זה לאחדות בין האחים. תוותר לאחותך. יש איזשהו מעדן אחד. אני יודע, אני יודע. אני אומר לילדים שלי, מתוק, מי שיוותר יקבל ממני כפול. תחנך לוויתור, תחנך להכנעה. זה נקודה ראשונה. אני רוצה ברשותכם לעבור לנקודה נוספת שכתובה כאן. יעקב אבינו מבקש מהשם, ריבון העולמים, אם אדם מת בלא חולי, אינו מסדר בין בניו, ומתוך שהוא חולה שניים או שלושה ימים, הוא מיישב ומסדר בין בניו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך דבר טוב טבעת, וממך הוא מתחיל. תשמע, יעקב, איזה רעיון הבאת? עד יעקב לא היו חולים. תשמע רעיון, בוא נה, אהבתי. תשמע, ביקשת דבר יפה להיות חולה? קיבלתי. עזרת השם, ממך נתחיל להיות את לעשות את הדבר הזה, שאנשים התחילו להיות חולים לפני הפטירה. לא הבנתי. מה, הקדוש ברוך הוא לא חשב על הרעיון הזה לפני יעקב אבינו? מה זה שהשם אומר לי יעקב, אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, דבר טוב טבעת. ביקשת משהו טוב, אני מתחיל את זה ממך. ואיפה היה הקדוש ברוך הוא עד אותו רגע? מה, הקדוש ברוך הוא לא חשב על זה? עד יעקב אבינו אין כזה דבר. כולם מתים בבום, פתאום. יעקב אומר, ריבונו של עולם, זה לא מתאים ככה. תן הזדמנות ליישב בין הבנים.
אומר לו הקדוש ברוך, איזה רעיון יעקב, קיבלתי, אהבתי את הרעיון שלך, אהבתי. לא הבנתי, ומה הקדוש ברוך הוא? למה הקדוש ברוך הוא לא חשב על זה לפני כן? אני חושב שכתוב כאן נקודה מאוד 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 חשובה, מאוד לא פשוטה בכלל, אבל פה רואים מה החזל הזה, שהקדוש ברוך הוא מצפה מהבן אדם, אני מצפה ממך להיות יוזם. יש אנשים, אתה תראה אותו, לא עושה בבית כלום. הרצפה מלוכלכת. הביוב עלה. הקירות מתקלפים. חלונות פרוצים, חורף, נכנס רוחות, גשמים. הוא נכנס למיטה, מתכסה, המפיל חבלי שינו על עיניי. שמע ישראל. אלות, הבית, אי אפשר ללכת על הרצפה. לא רואה, לא שמע. הוא אוהב תואב השם. בכל לבו ובכל. ובכל נפשך. הלו. דרך הבית שלך נראה, תסתכל, תסתכל. ואז אשתו קמה. הלו, מה קריאת שמע? אין סמיכות לילדים. אתה עיקר מחוסה? הילדים שלך רועדים מקור. כן? אז מה נעשה? תשיג סמיכות. טוב. תקשיב, תראה איך הבית מלוכלך. אז מה לעשות? זה אולי שתעזור קצת בניקיון. טוב. תראה את הכיור, תראה את הכיור, מלא כלים. מה זה אומר? זה אומר שצריך לשטוף. אני לא יכול להכל עליי, אתה רוצה שאני אקרוס? טוב. בסדר. רבותיי, בורא העולם אומר, לא, זה לא החבר'ה שלי. אני רוצה לראות אותך יוזם. יוזם דברים. אני מחכה שאתה תגיד לי מה צריך. לא שהבורא העולם לא יודע, הוא יודע בדיוק מה צריך. הוא חיכה שמישהו ידפוק על השולחן ויעלה רעיונות. שמישהו יגיד, שמעו, אני חושב שאם אנחנו נשים פה מנורה, יהיה פה יותר אור, יהיה יותר שמח בבית. את יודעת, אשתי, חשבתי שביום שישי, בגלל שיש פה אווירה לחוצה, בואי נפעיל מוזיקה תוך כדי הניקיונות, ככה מוזיקה חסידית יפה, קפיצית, קפיצית, קפיצית. היא אומרת לו, מה הכוונה קפיצית? מה אתה מתכוון? הוא אומר לה, צומו, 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 צומו לכו נפשי, קומה, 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 קומה לכו בסורי. אומר, משהו מקפיץ! את תראי איך כל הילדים, איך כל הילדים ייכנסו לאווירה, תראי, תני להם, תני מוזיקה. כשאין מוזיקה, כולם פה נרדמים, היא אומרת, שמע, שווה לנסות. הפעילו מוזיקה יום שישי, צומו, כל החבר'ה קמו מהמיטות. כן אבא, מה צריך? ידיים, נתנו ידיים לעזרה, לניקיונות, לכלים, לפחים, מה שצריך. יזם, יזם! הקדוש ברוך הוא מחכה. אני לא נותן חולי, אף אחד לא מבקש, לא תקבלו. יעקב אבינו אומר, ריבונו של העולם, נראה לי שאם יהיה פה מישהו שהוא חולה לפני כן, זה יעשה טוב למשפחה, קצת יסדר ביניהם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לזה חיכיתי. רבותיי, זה לא פעם ראשונה של יעקב אבינו. יעקב אבינו, זה לא עכשיו פתאום נהיה יוזם. בואו תשמעו. אתם בטח שמעתם על הפרשה. פרשת וישלח. כתוב, ויבוא יעקב שלם עיר שכם, אשר בארץ כנען, בבואו מפדן ארם. יעקב הולך מפדן ארם, מגיע לעיר שכם, ויחן את פני העיר.
מה זה וייחן את פני העיר? אומרת הגמרא במסכת שבת, אמר רב, מטבע תיקן להם. חבר'ה, תקשיבו טוב, אתם פה הולכים עם שקלים, אני רוצה לתת לכם משהו שיפתח פה את העסקים, לכו על דולרים. מאיפה? קחו דולרים. בואו, זה כסף יותר נגיש. שמואל אמר, שווקים תיקן להם. לא רק כסף, שווקים. חבר'ה, איך השוק נראה? איפה השוק שלכם? יש פה שוק? לא, יש פה חנות, שם חנות. מה חנות? תעשו שוק! שיהיה דוכנים, דוכנים לפירות, לירקות, לסחורה, לבגדים. שווקים תיקן להם. ורבי יוחנן אמר, מרחצאות תיקן להם. שמעתם? אמר, חבר'ה, יש פה מקווה? הוא לא, לא, אין פה מקווה. קדימה, חבר'ה, עושים מקווה. תגיד לי, אתה רציני? אתה בסך הכל אורח פה, לא? רק הגעת. וייחן את פני העיר, עשה חן לעיר. עשה אותה עיר עם חן. איזה חן? מטבע, שווקים, מרחצאות. יש עוד דעה בחזל, מאוד מעניינת. התחיל מעמיד להם שווקים וחנויות ומוכר בזול. התחיל למכור בזול האנשים, קחו, סיטונאות. מה זה? יעקב אבינו, זה סמל של אדם שיוזם רעיונות, מפתח דברים, הוא מגיע לעיר שכם, מיד הוא חושב, מה אפשר לקדם פה במקום הזה? אני חושב שזה נקודה חשובה מאוד, חשובה מאוד. אתם יודעים, לפעמים, מה זה כואב? לא יודע, לפחות אצלי, אני בדיוק ההפך מיזם, בדיוק ההפך. יש לך ילד מתוק, מתוק מדבש, שקט. המחנך לא מתקשר, המנהל לא מתקשר, שקט תעשייתי, אל תעורר דובים, שקט. יש כאלה הורים, שלום כבוד המחנך, כן, מה רצית? מדבר אבא של ישעיהו, כן? מה רצית? קודם כל רציתי לשאול מה שלום הבן שלי, ברוך השם, סביר, ילד נורמלי, לומד טוב, קצת משתובב, כמו כולם. יש כאלה הורים שפה תיגמר השיחה. תודה רבה. תודה. תודה רבה. לילה טוב. יש כאלה הורים, כבוד המחנך, רציתי לשאול, האם אתה רואה שיש משהו שאפשר לשפר אצל הבן שלי? סביר, הבנתי. יש משהו שאפשר להרים אותו? אמר לו, תראה, לא חשבתי על זה. איך הביטחון שלו? אתה חושב שהביטחון שלו מספיק טוב? תראה, מה אני אגיד לך? יש לי רעיון, אולי תיתן לו להיות שליח ציבור בכיתה? מתפללים מנחה בכיתה? אולי כבוד המחנך תעלה אותו להיות שליח ציבור? תשמע, רעיון טוב? בלי נדר. מיום ראשון, היום זה יום שישי כבר, בלי נדר מיום ראשון אנחנו ניתן לו להיות שליח ציבור במנחה. עוד משהו רציתי לשאול כבוד הרב, הבן שלי קשור אליך? מה זאת אומרת קשור אליי? איך הוא יכול להיות קשור אליי? לא יודע, חיבור, חיבור, שיהיה ביניכם חיבור. לא חשבתי על זה. תראה כבוד המחנך, יש לי רעיון בשבילך. מה דעתך להציע לבן שלי להכין לך בהפסקה קוסטי? שלח אותו למשרד, שיכין לך קוסטי, דווקא הבן שלי יודע להכין קוסטי, ואז אתה גם תענה מקוסטי, וככה הבן שלי ירגיש שהוא נותן לך. הנתינה הזאת תקשר ביניכם. תשמע, רעיון טוב, לא חשבתי על זה. רציתי לשאול אותך עוד משהו, כבוד המחנך. בנושא של החברים, אתה מרגיש שהבן שלי מספיק חברותי? אמר, לא, אף פעם לא בדקתי את הנושא הזה. הייתי מציע אולי שכדי לשפר את הנושא הזה, שהבן שלי יותר חברותי ויותר
יותר בעניינים, שיאהבו אותו, שהוא יהיה עם כולם, ולא באיזה פינה, באיזה צדדי, הייתי מציע לך, שאתה תיתן לבן שלי תפקיד. כשיש מסיבה בכיתה, אני קונה את המזונות, הבורקסים, אני קונה שהבן שלי יחלק להם את זה. ככה זה יכניס אותו יותר, שהוא יחלק את המזונות, את ההפתעות, את הבורקסים, זה יאהבו אותו יותר. הוא הביא את השתייה, הוא הביא את המיני מתיקה, נראה לי שזה יחבר אותו יותר. רבותיי, זה אבא יוזם, יוזם! הוא לא, יש שקט, שקט. ברוך השם, יש שקט. אין טלפונים, הם לא מרימים טלפון, וגם אני לא ארים טלפון. שקט. ככה זה? ככה אני, לצערי. זה אני. אבל יעקב אבינו לא ככה הלך. יעקב אבינו יוזם. ריבונו של העולם, אנחנו רוצים חולי 3 ימים לפני. מגיע לשכם, חבר'ה, יש פה שווקים, קדימה, פותחים שווקים. חנויות בזול, בוא נוזיל מחירים, שיהיה לאנשים יותר אפשרויות, גם מי שאין לו, גם למי שיש לו, אנחנו נקדם את המסחר בעיר. וואו, זה יעקב, אבינו, יעקב מלמד אותנו. אדוני, אתה רוצה שבטים בבית? אתה רוצה יששכר, זבולון, נפתלי, אשר? רק אם אתה תהיה יזם, אם אתה תהיה אבא שיוזם, חושב, איך אני יכול? לא, איך אני יכול? בוא נחשוב, לשפר את השלום בית. איך אני יכול לשפר את העונג שבת אצלי בבית? לעשות שזה יהיה מעניין יותר. תחשוב, תמציא רעיונות. שבת אחת, הגעתי לאחד התלמידים של רב אושר, אירח אותי אצלו שבת. בסדר? אני אורח, באתי לשם לשבת, אז אני רואה אותו, מגיע מהתפילה, שבת שלום, שבת שלום אשתי, שבת שלום, יופי. מתחילים שלום עליכם. איך אצלנו אומרים שלום עליכם? כל אחד עומד ליד הכיסא שלו, שלום עליך, אמר לך. מתחילים להגיד שלום עליכם. אני רואה אותו, נותן ידיים לשתי הילדים שלידו, אומר לכולם לעשות מעגל, ועושים שלום עליכם מעגל, כל המשפחה מסביב לשולחן. שלום עליכם, וכל המשפחה ריקוד מסביב. אמרתי, בואנה, הרי אני כבן 70 שנה, איך לא חשבתי על כזה רעיון פשוט? הזדמנות לעשות, מתי בחיים שלך עשית מעגל עם הילדים שלך מסביב לשולחן? אף פעם לא. תסתכל. נגמר הסיפור הזה, קידוש, מתיישבים, ככה מתיישבים, עושים המוציא לחם מן הארץ, ואז אני רואה אותו עובר ילד ילד, מברך ילד ילד מהמקום שלו. יוסי, אני רוצה לברך אותך. כל המשפחה יושבת על השולחן, כל ילד מקבל מילה טובה. אחרי שעשו את המוציא, כבר אוכלים. האבא מתיישב ומתחיל לתת לכל ילד את המחמאה השבועית. במה השבוע הוא הצטיין? אמרתי, יא אלוקים, איפה היינו עד היום? איך לא חשבתי על זה? יש לך? זהו. זה נקרא בן אדם יוזם. אדם יוזם, כל הזמן הראש שלו עובד, מה עוד אני יכול לשפר? את שבת, את הילדים שלי, את השלום בית. לא, העיקר יש שקט. העיקר, כל עוד אין רעידת אדמה, אל תזוז. כל עוד אשתך לא בוכה, שאתה כבר 10 שנים, לא יצאת איתה לסיבוב, שתוק, תנצל את השקט, תנוח,
תנוח קצת. אתם יודעים מה שקורה בסוף? בסוף זה מתפוצץ, ואז האישה אומרת לו, הוא רואה אותה בוכה, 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 מה קרה? אני כבר נשואה לך 15 שנה, סיבוב אחד לשדרה לא יכלת להציע לי? אז אומר לה, יו, את צודקת, וזה, טעיתי, סליחה, טעיתי. טוב, בואי נצא, טוב, בואי. אז הולכים כמו שני מסכנים לשדרה. נו. אז גם כשהם הולכים, זה כבר לא זה, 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 זה. אני הייתי צריכה להתחנן אליך, הייתי צריכה לחכות שנים, ואני צריכה להגיד לך לצאת איתי. למה אתה לא חושב על זה לפני כן? זה יעקב אבינו. יעקב אבינו לא מחכה לקבל בומבות למוח. הוא יוזם מראש מהלכים. הוא יוזם מראש שווקים, מרחצאות, חינוך ילדים. תראו איזה ילדים זכה יעקב אבינו. איזה חינוך הוא נתן. למה? הוא מקדים, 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 מקדים את כולם. כמה מהלכים קדימה. רבותיי, זה נקודה ענקית, ענקית. מה שקורה, שבשם האמונה, בשם האמונה, הכל מאת השם. אנחנו ניתן לבורא עולם להוביל מהלך. איזה יופי. יש בורא עולם, שהוא ינהיג אותנו. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד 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 חשוב. יש אנשים, אלה שהם לא יזמים, לא יזמים, אתה תראה אותו נוסע, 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 הולך, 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 מגיע גיל 60, פתאום מרגיש שחרחורות וכאבי ראש, שחרחורות, כאבי ראש, יו, תשמעי, אני לא יודע מה יש לי, מה קרה לי? אומרת לו, אשתו, תשמע, יכול להיות שאתה צריך ללכת לרופא? הולך לרופא, הרופא אומר לו, בן כמה אתה? אומר לו, בן 60. ואיפה התיק הרפואי שלך? אין לי. למה אין לך? לא יודע, אף פעם לא חשבתי שאני צריך ללכת לרופא. טוב, בוא נעשה לך בדיקות דם, נראה למה יש לך כאבי ראש. בדיקות דם, סוכר, לחץ דם, קולסטרול, כל הצרות, כל המחלות. אז הרופא אומר לו, תגיד לי, מה זה כל הרשימה הזאת? סוכר גבוה, לחץ דם, שומני, מה הולך איתך? לא יודע. אכלתי, שתיתי, נחתי. זהו. אמר לו, תגיד לי, אתה רציני? תראה איך אתה נראה. אתה בקושי הולך, בקושי זז, תראה את הראש שלך. איך לא דאגת לבריאות שלך? אני למדתי בישיבה, בישיבה שאני למדתי. הראש ישיבה נפטר בגיל 94. הוא היה זקוף כמו נר. זקוף. פנים מאירות. כל בוקר. בשעה 5 בבוקר, ראש הישיבה היה יוצא מהישיבה, עושה הליכה שעה, כמו פנטר, טיק, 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 טיק. חוזר לישיבה, מתארגן לתפילה, 7, כמו עמוד חשמל, בול, במקום, עם תלית ותפילין. וואו. יום, יום. רבותיי, הבן אדם עד גיל 94 תפקד כמו שור. 300 תלמידים היינו בישיבה, הוא זכר את כולם. לבד. לבד, הכל בלי ספרים, בלי לכתוב, בלי כלום. היינו באים להגיד לו בליל שבת, להגיד לו שבת שלום, אחרי תפילת ערבית. שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום. הוא היה עומד במקום שלו, כולם אומרים לו שבת שלום, אחר כך הוא היה נכנס לחדר האוכל, ניגש לבחור מסוים, למה לא אמרת לי שבת שלום? איך? איך הוא היה זוכר, מצליח לתפוס, מתוך 300 בחורים, מי אמר שבת שלום ומי לא? אין, אין, זיכרון, חיות,
יום יום היה מוסר שיעור שעתיים. רבותיי, הבן אדם לא חיכה לגיל 60, לא חיכה שהלחץ דם והסוכר והכל יעלה, ואז הולכים לרופא כמו איזה מסכן. יזם, חושב על הכל מראש, דאג לבריאות, דאג לערנות, דאג, כל הזמן חשב איך אני יכול לשפר שבעוד 20 שנה המצב יהיה תקין. רבותיי, זה יעקב אבינו. זה יעקב אבינו, להיות יוזם. וואו, רבותיי, אני חושב שזה יסוד חשוב מאוד לכל תחום בחיים. ללימוד תורה, חינוך ילדים, לשמירת הבריאות, לשלום בית שלך, לכל תחום בחיים. הלוואי, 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 אלוקים, הלוואי, ונזכה לנקודה הזאת. על זה צריך להתפלל. לזכות להיות יוזם לעצמך, יוזם לחיים שלך. זה יביא לנו ברכה, זה יביא לנו המון המון ישועות. אמר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, חייך דבר טוב טבעת וממך אני מתחיל. יעקב ביקש, עלה על הרעיון, ביקש אותו, קיבל אותו. אבל השם מחכה שאתה תעלה את הרעיון. אם אתה לא תעלה את הרעיון, אם אתה לא תחשוב על זה, לא תקבל את זה. אם אתה לא תדאג להראות לבורא עולם אכפתיות, זה לא יקרה לך. איי, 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 אלוקים, איך זוכים לזה? רק תפילות. לבקש מהשם, תזכה אותי להיות יוזם, לחשוב קדימה על כל הנושאים, שלום בית, בריאות, חינוך, תורה, הכל, לחשוב קדימה. שנזכה כולנו בעזרת השם ללכת בדרך האמת, אמן, כן יהי רצון. אמן.